אם תרצו לחזור על ההסברים, אז תהיה לכם את האפשרות. שימו לב שכולם על מיוט כמו תמיד כדי לאפשר את המהלך התקין של הלייב. תמיד בכל רגע, בכל שלב אתם יכולים לכתוב בצ'אט שאלות, כל דבר שרלוונטי לנושא ואני אשתדל לענות. זה יהיה די קצר, מטרה שלי זה לתת לכם בעצם עדכון על לוז המועדון של צילום לנשמה לתקופת 24-25, כל התקופה של סתיו, חורף, אביב, התקופה היפה והכיפית לטיולים ולפעילויות בחוץ. מזג אוויר עכשיו לאט לאט מתחיל להתייצב, עדיין חם, עדיין לח, אבל אנחנו, מה שנקרא, כבר מתחילים להרגיש את הסתיו, רואים את החצבים, מתחילה העננות, שביל החלב אומר להתראות, ואנחנו, מה שנקרא, מנצלים את זה כמו שצריך. אז אני אעשה רגע שיתוף מסך, מה יותר טוב מפשוט לעבור איתכם על האתר, שזו הזדמנות לעשות גם מישור קו לכל מי שאולי לא מכיר, לא יודע, לא ראה, כדי לעבור על הדברים. אז קודם כל, נעבור איתכם על כמה דברים. מזכיר לכם, מיידע אתכם, יש לכם פה למעלה את התפריט הראשי, שאתם יכולים לעבור על כל מה שתרצו. היום אנחנו כמובן מתמקדים בכל מה שקשור לסדנות והדרכות, אבל אני גם ביום יום צלם שמספק שירותי צילום, אז למי שזה רלוונטי, כל מה שקשור בקהל פרטי וקהל עסקי, הכל פה נמצא עם גלריות ופרטים, למי שזה יכול להיות רלוונטי, אפשר גם לדבר איתי. אנחנו מדברים פה על מועדון צילום לנשמה, ויש לכם בעצם כאן תחת הרובריקה של טיולים, קורסים וסדנאות צילום, גם את האפשרות לראות את מפגשי המועדון, סדנאות לפי סוג, לפי תאריכים, מסלולי המועדון, שזה העמוד שאני נמצא בו כרגע, יש גם אפשרות לגיפט קארד, קורס העריכה, שיעורים פרטיים ותוכנית הכוכבים באתר, שזה בהחלט הזדמנות להזכיר שיש צבירת כוכבים בכל רישום, לכל הרצאה, סדנה, טיול, קורס, גם חול, צוברים כוכבים ואפשר להפוך את זה בעצם להנחות מיידיות מהמחיר באתר, ובעצם לצבור את זה ולגלגל את זה ולהשתמש בזה איך שתרצו. יש מדריך מסודר בבלוג שנמצא ממש כאן, תחת מאמרים ותוכן מקצועי, פה ברובריקה של בלוג הרצאות והדרכות אונליין, ויש פה כל מיני מאמרים ומדריכים, ואם תסתכלו כאן, כתוב המדריך המלא לתוכנית הכוכבים של מועדון צילום לנשמה, יש לכם אפשרות גם להצטרף לתפוצה ולקבל עדכונים במייל, ובכלל מי שעדיין לא היה, או הרבה זמן לא היה, אתם מוזמנים לעיין בבלוג, יש פה מאמרים ומדריכים ומידע על לוקיישנים, אפשר גם כאן למעלה אתם יכולים לבחור לפי קטגוריות, תראה לי רק מאמרים של לוקיישנים, תראה לי רק דברים שקשורים בכוכבים, תראה לי דברים שקשורים בטכניקות צילום, ולאט לאט כמובן אני כותב עוד ועוד דברים, כדי שתוכלו לעיין בזמנכם החופשי, ללמוד, להתחדד, וכמובן לקבל מזה ערך מוסף. מזכיר שיש לנו בעצם לוז הרצאות במסגרת הפעילות של המועדון, יש כמעט כל שבוע בממוצע, פלוס מינוס, הרצאה או לייב, וזה יכול להיות על כל מיני נושאים, הנה לדוגמה מה שקורה עכשיו, ויש לנו על עריכה ועל רחפן ועל פילטרים ועל תאורה בצילום נוף, וזה יכול להיות רכישת ציוד צילום, מחיקות בפוטושופ ובלייטרום עם ה-AI, צילום בעלי חיים, HDR, משולש החשיפה, בקיצור עוד מלא מלא דברים, וזה כרגע מעודכן עד תחילת דצמבר, ולאט לאט אני מוסיף עוד, וזו הזדמנות בעצם להצטרף, וזה המקום גם לעדכן, למי שגם פספס, יש את המנוי אונליין, מנוי אונליין בעצם מאפשר לכם לקבל גישה חופשית לכל אירועי הלייב, וגם גישה להקלטות. כשאתם נרשמים לאירוע אונליין כלשהו, אתם בעצם מקבלים גישה לאירוע לייב בלבד, לא להקלטה. הקלטה נשמרת למנויים, שיכולים גם להירשם ללא עלות נוספת, וגם בעצם לצפות בהקלטות מתי שהם רוצים, וכמה שהם רוצים, ובאיזה קצב שהם רוצים, באיכות 4K, לאורך כל משך המנוי שלהם. אז יש כאן מסלול של 3 חודשים, חצי שנה ושנתי, שהוא כמובן הכי משתלם, וזו הזדמנות שלכם גם ללמוד מה שנקרא מהמחשב, בקצב שלכם ובזמן שלכם. אז כאמור, יש כאן בתפריט פה רישום להרצאות, וגם נמצא הבלוג, וגם יש פה את הפירוט בעצם של המנוי, שניתן להיכנס אליו ולקבל פרטים בצורה יותר נרחבת. אז זה לגבי זה. עכשיו, יש לנו בעצם את המפגשי מועדון. מפגשי המועדון בסופו של דבר, המטרה שלהם זה לספק לכם פלטפורמה לימודית
הדרכתית בקבוצות קטנות, כמו שאני תמיד עושה, בכל רחבי הארץ, כמעט עד כמה שאפשר, בטח בהתאם למצב, ובמגוון נושאים כדי שתוכלו ללמוד ולתרגל ולפתוח את העולם לעוד עולמות, וגם מבחינת ציוד וטכניקות ויצירתיות וקומפוזיציה ותאורה ולוקיישנים, וזה יכול להיות בכל מיני סיטואציות ותחומים, בין אם אתם רוצים לצורך העניין להרחיב את האופקים שלכם בצילום, אתם רוצים להכיר עוד אנשים כמוכם, אתם רוצים להכיר עוד לוקיישנים, אתם באים בשביל האווירה, כל אחד בא בשביל משהו אחר, ולפעמים זה פשוט שילוב על הכל. אז נכון, עכשיו יש לוז שמעודכן עד ינואר, ואפשר לראות פה באמת מגוון של מפגשים לפי נושאים, ובעצם המטרה היא שתיכנסו לכל מיני עולמות. אז אפשר לראות כאן, אנחנו עוסקים ברחוב, פורטרטים, בעלי חיים, נוף, משחקי אור, לילה, אורבני, נוף ימי ושקיעה, פריחה ומקרו, מודלית בטבע, ויש עוד נושאים. המטרה היא באמת לתת לכם כמה שיותר מגוון, שתחליטו למה אתם יותר מתחברים, ואולי יש כאלה דברים שאתם תרצו להתעמק בהם ולהרחיב בהם את האופקים שלכם. עכשיו, כל הרציונל הוא שתמיד, תמיד, תמיד, וזו השאלה שתמיד עולה, כן, אתם יכולים להירשם לכל מפגש במפגשו, מה שנקרא, ללא כל איזושהי מחויבות כזו או אחרת. אבל, ויש פה אבל גדול, אם בעצם נרשמים מראש לתקופה ומצטרפים למסלול, זה יוצא הרבה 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 יותר משתלם. אז קודם כל יש כאן את הרובריקה של שאלות ותשובות, בסדר? מה לומדים במפגשים ולמי הם מתאימים, מה הציוד הנדרש בדרך כלל, איפה המפגשים מתקיימים, באיזה תדירות, כמה משתתפים בכל מפגש פחות או יותר, גם עלויות ומה זה כולל, אז הכל מפורט גם כאן. יש לכם מפגשי צילום באורך של כשעתיים, שהם בעלות של 290 שקלים בלבד, 3 שעות בעלות של 390 שקלים בלבד, ו4 עד 5 שעות, שזה הסדנות הקצת יותר ארוכות, בעלות של 490 שקלים בלבד, וכמובן אני מזכיר, אתם צוברים כוכבים על כל פעילות כזאת שאתם נרשמים. זה מהבחינה הזאת, ויש פה גם כל האירועים ניתנים לרישום. אתם יכולים תמיד גם לבוא לתפריט, ללכת לסדנאות לפי תאריכים, ואז פשוט לראות את הכל מהכל, כולל אונליין, כולל אופליין, לפי סדר כרונולוגי, מההתחלה ועד הסוף, ופשוט לגלול, לראות, וכמובן לטעון אירועים נוספים, ופשוט להמשיך לגלול למטה כמה שרק תרצו, עד שזה נגמר. ויש פה את האפשרות גם להצטרף לקבוצה השקטה אם אתם עדיין לא שם, וגם לראות את זה לפי לוח שנה, אתם יכולים ממש לעבור ספטמבר, אוקטובר, נובמבר ואילך, פשוט לראות את כל הפעילויות לפי תאריך, בא לכם למצוא לפי אזור או לפי תאריך, אז הכל נמצא כאן, וכמובן כל הזמן אני מעדכן ומוסיף דברים, מה שעכשיו זה כבר הבסיס, ויהיו עוד, ברגע שאני אקבל עוד כמה אישורים על כל מיני דברים שאני מתאם ומכין. עכשיו לגבי מסלולי המועדון, אז מסלולי המועדון בעצם חולקו מחדש ונבנו מחדש ביחס למה שהיה בשנה שעברה, כדי לאפשר את זה באמת בצורה מסודרת, נוחה, יש לומר, משתלמת. יש את האפשרות להצטרף ל3 חודשים או ל6 חודשים. כל תקופת המועדון הרי בסופו של דבר היא חצי שנה. אני לקחתי את התקופה ואמרתי, לא צריך עכשיו מחויבות של שנה, לא צריך להיכנס לתקופות או שיש חגים, או שיש מועדים, או שבעייתי, או חול, או פה או שם. בסופו של דבר התקופה הכי אידיאלית לטייל בטבע וליהנות ולהסתובב, ואין את החום המעיק שיש בקיץ, ומה לעשות זה משתלב יופי, בקיץ יש כוכבים, ומתי שאין כוכבים אז יש את כל השאר, למרות שמי שמכיר אותי יודע שכוכבים אצלי זה כל השנה, אז יש את האפשרות להצטרף ל3 חודשים, או ל6 חודשים, כלומר נובמבר, דצמבר, ינואר, או פברואר, מרץ, אפריל, שזה כמובן יהיה בהמשך, כרגע זה לנובמבר עד ינואר וכתוב פה, ויש אפשרות בעצם לקחת את כל ה6 חודשים מראש. עכשיו, כשמסתכלים על הסכום, זה בהחלט נראה סכום לא קטן, אבל יש לכם בעצם 40% הנחה אם לוקחים את המסלול של ה3 חודשים, ומעל 50% הנחה אם לוקחים את החצי שנה. זאת אומרת שכל סדנה יוצאת לכם פחות מ-187 שקל בלבד, ופחות מ-160 אם מדברים על המנוי החצי שנתי. עכשיו דבר נוסף, שימו לב שהסדנאות הן במחירים שונים,
החל מ-290, דרך 390 ועד 490. אבל מי שלוקח את המנוי, זו הבוננזה. זה לא רק שיש לכם הנחה מטורפת, אני בעצם מבחינתי התייחסתי לכל המפגשים, כל הסדנאות לפי אותו מחיר. כלומר, גם אם הסדנה עולה 490, התייחסתי אליה כ-290, ועוד משם עשיתי הנחה. למה? כי אני בעצם רוצה להציע לכם את המועדון צילום הכי משתלם שיש בארץ, כאשר אני בעצם מתחייב למינימום של סדנאות בתקופה, ואני בוודאות אעשה יותר. אני מראש שם איזשהו רף שאני יודע שאני בוודאות אעמוד בו, ואז אתם יכולים בעצם לראות שאני עושה בפועל הרבה יותר, וזה מה שמאפשר לכם באמת את הדבר הזה. אז אם אתם יודעים שאתם אוהבים לצלם, ואתם אוהבים לצאת ולגוון ולהכיר מקומות ואנשים בתחומי צילום שונים, וגם אם יש לכם רקע ואתם רוצים להעמיק את הרקע הזה, זו ההזדמנות שלכם בעצם להיות בדבר הזה. עכשיו, אם אני רוצה רגע ללכת בכוונה לפי סוג, אז יש לכם גם את העמוד הזה שנתן לראות סדנאות לפי סוג, זה מי שלא רוצה לראות את הכל במכה אחת. אז כאן אפשר לראות את קטגוריה של מפגשי והדרכות מועדון צילום הנשמה, כל מה שנחשב מפגש מועדון נמצא פה, ולמטה יש גם פעילויות נוספות, השי צילום בים המלח, היות וזה מול ספק חיצוני, זה מחושב בנפרד ולא חלק מהדבר הזה, ויש כמובן סדנות צילום כוכבים, חדי העין יראו שיש פה בעצם כבר פעילויות נוספות מעודכנות לסוף העונה וגם לעונה הבאה, כלומר מי שרוצה כבר לשריין מועד נוסף, את המועד הראשון סליחה לעונה, ועדיין לא היה, בין אם זה בבסיס למתחילים ובין אם זה למתקדמים, אז זה כבר מעודכן כאן, ה-23 במאי אפשר לראות, וגם ה-22 במאי לסדנה הזו, ועוד פעילויות אחרונות, כמו לדוגמה מפגש הקונספט שיש ב-27 לחודש, שהוא אחרון לעונה, ועוד המון המון דברים בין לבין, אז הכל כאן מעודכן לפי סוגים, וכמובן ימשיך להתעדכן כל הזמן. וממש בימים הקרובים בעצם אני מסיים לעדכן את הכל באתר, וזה אומר שברגע שמי שנרשם למסלול, אחד המסלולים, בין אם זה 3 חודשים או החצי שנה, יכול לבצע רישום חופשי לכל הסדנאות. ואני רוצה רגע להראות לכם את זה לפי הלוח שנה, סתם כדי לתת לכם דוגמה, עד כמה זה יכול להיות עשיר וגדוש. אז אם אני יורד למטה ללוח השנה ואני אקפוץ, בוא נאמר, נובמבר, סתם דוגמה, אפשר לראות שכאן יש סדנת צילום נוף ימי ושקיעה בתל אביב, ובאותו ערב צילום נוף לילי אורבני, למחרת יש גם צילום בעלי חיים מוקדם בבוקר, גם צילום רחוב בשוק הכרמל, וגם סדנת טכניקות צילום מתקדמות, וכל 5 הסדנות האלה בתל אביב, ואני עושה אותם תוך בעצם 24 שעות פחות או יותר, אולי קצת, ומי שבעצם רשום למסלול, יכול להגיע לכל הסדנאות האלה במכה. להירשם לכל הסדנאות האלה בנפרד, זה מן הסתם יהיה משמעותית יותר יקר, וזה גם לא ריאלי, בוא נודה על האמת. ולכן פתחתי את האפשרות. אז מי שלא יכול מראש להתחייב, בגלל לוז עמוס, בגלל לצורך העניין בלת"מים שיכולים לקרות, אז מן הסתם ייקח סדנה כל פעם מתי שמסתדר, איפה שמסתדר ואיך שמסתדר, ומנגד מי שכן יודע שיש לו את הזמינות הזאת בסופי שבוע, יש לו את הגמישות עם הלוז, יש לו את היכולת להתאים את עצמו, אז יכול באמת להגיע למצב, שוב, שהוא מגיע לכל הסדנאות בכמעט חצי מחיר, או ביותר קצת פחות אפילו מחצי מחיר, כי ב3 חודשים זה 40% הנחה ומעלה, ובחצי שנה זה 50% הנחה, וכמובן שבהמשך אני כל הזמן מוסיף עוד ועוד, גם ברמת ההרצאות וגם ברמת הסדנאות בשטח, ואני גם אוטוטו אעדכן מסלול חצי שנה שיכלול גם את האונליין וגם את האופליין, למי שירצה גם וגם, ויוכל בעצם לקבל את זה בעלות אחת בלבד, וזה לגבי מפגשי המועדון. עכשיו, היות וכל החגים יצאו באוקטובר, שאני לא זוכר מתי פעם אחרונה זה קרה, שכולם יצאו באוקטובר וזה באמת מסתיים יחסית מאוחר, הלוז מתחיל בנובמבר, ויש בכל זאת מפגש באוקטובר שהכנסתי מעבר ל3 חודשים, אז אפשר גם להרוויח ממנו, וזה לגבי מפגשי המועדון. לגבי חול, אז יש לנו בעצם כמה טיולים שיכולים לעניין את חלקכם או את כולכם.
נתחיל דווקא מהקרוב, זה עדיין לא מעודכן באתר, שתבינו עד כמה זה טרי. טיול צילום להרי הצוקים של מטאורה ביוון והשלכת, כי אנחנו עושים את זה בסתיו. זה קורה בסוף אוקטובר, טיול קצר של 4 לילות, 5 ימים, ומי שירצה פרטים יכול לפנות אליי ואני אעביר לו, כי זה אפילו לא עודכן באתר, היו שינויים בלוז. בהמשך יש לנו בעצם את איסלנד במרץ, בעקבות האזור הצפוני והנופים, זריחות, שקיעות, ובקיצור זאת איסלנד, אני לא צריך להגיד הרבה. באפריל, טרום פסח, יש לנו ספארי צלמים בטנזניה. בסוף יוני, תחילת יולי, טיול צילום לדולומיטים באיטליה, מוקדש לנופים ושביל החלב, טיול אינטנסיבי, מה שנקרא לא קליל, מאוד מאוד גדוש, ובהמשך יעודכן גם טיול נוסף ליעד חדש נוסף, והכל בעצם יהיה גם בקבוצה השקטה, גם בתפוצה למי שכבר בוגר סדנה כלשהי ומקבל ממני עדכונים בפרטי, ובהמשך תוכלו גם מן הסתם לתאם שיחה, לקבל הסברים ומענה לשאלות. ודבר נוסף חשוב, יש לנו את קורס העריכה לצלמים שהסתיים ממש בשבוע שעבר. הקורס הבא מתחיל מיד אחרי החגים בנובמבר, הוא מתקיים בסך הכל 2-3 בשנה בלבד, וזה קורס מאוד ייחודי שאני מאוד מרוצה ממנו, וכל מי שמגיע אליו מרוצה ממנו, והוא רץ כבר מאז תחילת הקורונה, כבר מעל 4.5 שנים, משהו כזה, והמטרה פה היא שתלמדו עריכה, לא תוכנה, אלא עריכה, שתדעו מה אתם עושים עם התמונות שלכם מראש. יותר מזה, אתם לומדים לצלם נכון יותר, למדוד אור נכון יותר, לדעת מה כן עושים ולא עושים בשטח, על אף שזה קורס עריכה שהוא מועבר בזום, ואז אתם יודעים בדיוק מה אתם עושים אחר כך בעריכה, וגם איך לעשות את זה. מתי אתם צריכים רק את הלייטרום, מתי אתם צריכים את הפוטושופ, ובאיזה כלים אתם משתמשים, כי אנחנו עובדים על שתי התוכנות. הסילבוס מתעדכן, כל העדכונים שאדובי מוציאה ללייטרום ולפוטושופ, אני מעדכן את הסילבוס, הקורס לא היה מה שהוא היה לפני 4 שנים, זה בטוח, ואפילו לא מלפני חצי שנה, כולל כל האפשרויות החדשות של ה-AI שנכנסו גם לפוטושופ, ועכשיו לאחרונה גם ללייטרום, הכל מעודכן בפנים ואני מתאים את זה. אפשר לראות פה גם המלצות של חלק מהמשתתפים, שאתם יכולים בעצם לעיין, וכמובן רובריקה של שאלות ותשובות, הוא מועבר בזום עד 6 אנשים בלבד, וכל מפגשים מוקלטים, שזה אומר, התפספס לכם כי היה לכם אירוע, לא הרגשתם טוב, אתם תמיד יכולים להשלים את ההקלטה, אתם רוצים לחזור על החומר, תשלימו את ההקלטה, אתם יכולים אפילו לגרום לי לרוץ במהירות פי 2, כי זה כל היופי והנוחות שבזה, וגם כן כמובן ב-4K, והקורס הזה הוא משנה חיים, זה להציל את כל התמונות שצילמתם ואתם חושבים שצריך למחוק או שאין מה לעשות איתם, ומעתה ואילך הכל יראה אחרת. יש פה דוגמאות של לפני ואחרי, שאפשר ככה לשחק עם זה עם הסליידר, אז אני מאוד מאוד אוהב את האפליקציה הזו, ואפשר לראות כל מיני דוגמאות, חלק תמונות שלי, חלק תמונות של משתתפים. הסילבוס פה מפורט, זה ימי ראשון בערב, ובקיצור, יש פה לא מעט המלצות ועדויות מהקורס, אתם יכולים לעבור גם על זה. נכון לעכשיו הקורס כמעט חצי מלא, ושוב הקבוצה היא די קטנה. אני מזכיר, אם יש לכם שאלות בכל שלב, אז לא לחשוש, ניתן לשאול. מי שגיליתי שהרבה מאוד לא יודעים, בתחום הכוכבים יש הדרכות עריכה של צילום כוכבים. כלומר, אם בא לכם ללמוד עריכה נטו עריכה של צילום כוכבים, אז יש לכם את האפשרות לקבל גם לפי הסדנאות, כלומר יש פה את עריכת הבסיס, שכל מי שהיה בסדנת הבסיס מקבל אותה בכל מקרה. יש עריכה יותר מתקדמת למי שהיה בסדנאות הסיירת, עריכה של עקיבה למי שהיה בעקיבה, אז שוב, מי שלא היה ורוצה רק את העריכה ניתן לרכוש בנפרד, ויש אפשרות גם בעצם לעריכה מיוחדת, אומנותית ומתקדמת, שלא כלולה באף סדנה ואותה היא נרכשת בנפרד, או לקבל את הכל בחבילת הכל כלול. אז אפשר לראות כאן כמה דוגמאות של לפני ואחרי, שאפשר לראות, רובריקה של שאלות ותשובות כמובן כדי שתקבלו את כל המידע, אז יש פה גם עוד דוגמאות. תמונה שאני אוהב מרמת הגולן, שעבדתי עליה מאוד קשה כדי לחלץ את כל הפרטים, וגם כאן עוד איזו דוגמה של לפני ואחרי, ובקיצור המטרה היא למי שרוצה ויכול ללמוד עצמאית מול משהו מוקלט, אז יש גם את האפשרות הזאת, וזה לגבי גם הכוכבים, ואני מאמין שפחות או יותר עברתי על הכל. דיברנו על תוכנית הכוכבים, דיברנו על מסלולי המועדון החדשים, על מפגשי המועדון, על הלוז, טיולים לחול,
וגם הרצאות אונליין, כולל מנוי האונליין. פחות או יותר עברתי על הכל. אם יש לכם עוד שאלות, עוד דברים, אז כמובן אפשר בכיף לשאול. מן הסתם שלמסלול של ה3 חודשים או ה6 חודשים לא ניתן יהיה להצטרף, זה גם לא נכון יהיה ולא משתלם יהיה להצטרף אחרי שכבר זה מתחיל, ולכן הרישום למנוי של ה3 חודשים הראשונים יהיה בעצם פתוח עד סוף אוקטובר, כלומר עד עוד חודש וחצי, ואז אתם יכולים בעצם לשריין את זה וליהנות מהעלות הנמוכה הזאת, ותעשו בדיקה, אין כזה מסלול שמציע כל כך הרבה מפגשים וסדנאות בכל כך הרבה אזורים בארץ, בכל כך הרבה נושאים ובקבוצות כאלה קטנות והכל במחיר כזה, אז אני באמת מציע לכם לנצל את זה, כי בהמשך זה לא יישאר ככה. שיש לכם עוד שאלות נוספות, אתם רוצים לתאם שיחת טלפון, אז כמובן. ודבר אחרון לפני שאני אשכח, מי שעדיין לא יודע, אני מספק שיחות ייעוץ, בסדר? שיחות ייעוץ עבור רכישת ציוד. אתם רוצים להחליף חברה, לרכוש מצלמה ראשונה, להתאים לעצמכם חצובה בהתאמה אישית, אתם רוצים, מתלבטים בין עדשות, ויש כמובן שיקולי תקציב, צרכים, זה לפני טיסה לחו"ל, זה לפני פיתוח עסק, או גם אם זה רק לתחביב, אז אני מספק שיחות כדי שיעשו לכם המון המון סדר, ואני חוסך בשיחות האלה אלפי שקלים, אם לא עשרות אלפי שקלים, ובמצטבר עד היום אני כבר לא יודע, הפסקתי לספור כמה כסף חסכתי לאנשים, כי בסופו של דבר ההמלצות הן אובייקטיביות, לא מוטות לאף אחד, אני לא מרוויח מזה שום דבר, אני לא מקבל עמלות מזה, אני מכווין אתכם לחנויות רלוונטיות בארץ, או לחלופין לרכישה מחו"ל, כל מקרה לגופו, יש כאלה שגם אני אומר להם, תרכשו בחו"ל אם אתם כבר שם, לפעמים אני אומר שזה לא מומלץ, בגלל פקטור של אחריות ושירות, ובקיצור, כל מקרה לגופו, אז אני ממליץ לנצל את זה, כי אני מספק לכם את מה שלי לא היה בתחילת דרכי, שזה מישהו להתייעץ איתו, כדי לא לעשות טעויות ולקנות דברים שהם פשוט לא נכונים או לא מתאימים עבורכם, ובמיוחד שיש את הקטע הזה שמגיעים לחנות, באים אפילו עם המלצה מבוססת ואתם סגורים מה אתם רוצים, וגם אם זה לא עם המלצה ואתם בעצמכם נסגרתם, ופתאום בעל החנות מציע לכם משהו אחר, כי זה נגמר וזה יש, כי מה לעשות, הם רוצים לקדם את מה שהם מייבאים וגם את מה שנשאר להם במלאי, זה לגיטימי, אבל זה לאו דווקא לגיטימי עבורכם, אז מאוד מאוד מומלץ לנצל גם כן את זה. אז אם יש לכם שאלות, אני כאן, אפשר לכתוב בצ'אט. אני מזכיר, הלו"ז מתחיל החל ממפגש אחד בסוף אוקטובר ובהמשך החל מנובמבר, ויהיה לאורך כל התקופה של הסתיו, החורף והאביב. הלו"ז של 3 החודשים לאחר מכן, של פברואר, מרץ, אפריל, יעודכנו כמובן לקראת אזור דצמבר, ותוכלו גם כן לשריין לעצמכם. חשוב אגב לומר, כל מי שבוחר להצטרף למסלול, צריך לשריין רישום לכל אחת מהפעילויות, כלומר, אתם יכולים להגיע לכל פעילות שתרצו ללא עלות, אבל צריך לבצע רישום, והרישום הוא חינמי. ברגע שאתם נרשמים, אתם מזוהים במערכת, כמו שאתם רואים פה כתוב למעלה, כפיר ולר, אני מזוהה כיוזר באתר, ואז אתם מבצעים רישום, וכל הקודם זוכה. כמובן שיכול להיות מצב כזה שמישהו נרשם למסלול, בא להירשם לאיזושהי סדנה, אבל היא התמלאה, כי מישהו הקדים אותו ברישום, אז קחו גם את זה בחשבון, וזה קורה לא מעט פעמים. אז פחות או יותר אני מאמין שעברתי על הכל, ואפילו עמדתי בזמן שהקצבתי לעצמי של חצי שעה, ואם יש עוד שאלות אז אני כאן ב2-3 דקות הקרובות, כי בינתיים עד כה הייתם שקטים, אז אם יש עוד דברים נוספים, אני פה. נפתח לכם את זה שיהיה פתוח לכם ממש כאן. אין בעיה, מישל, הכל בסדר, כפי שאמרתי, מי שיכול, רוצה, יודע שהוא יוצא הרבה לצלם, ויש את היכולת להתחייב, אז באמת זה יוצא לו מאוד משתלם, מי שלא יכול, יכול להגיע באופן מזדמן, זה מה שאמרתי, כל פעילות, כל הדרכה, כל הסדנה, כל טיול, ניתן להירשם, כל פעם, מתי שרוצים, מתי שמסתדר, אז זה כל טוב. אז שחר שואל אם נרשמים לחצי שנתי הוא כולל גם את סוף ספטמבר. לא, סוף ספטמבר זה לא מפגש מועדון, סוף ספטמבר יש ב-27 בספטמבר
מפגש קונספט של רודפי הכוכבים, מפגשי קונספט הם לא חלק ממפגשי המועדון, ואמרתי שבעצם זה כולל פעילות בסוף אוקטובר, אני גם אפתח את זה כדי להראות, שוב זה נובמבר עד ינואר כולל, אבל הוספתי גם את נובמבר, סליחה, את סוף אוקטובר, שזה בעצם, איפה זה? איפה זה? כן, צילום כוכבים בזיהום אור בים המלח, סדנה שהרבה זמן לא התקיימה ואני ככה מחזיר אותה לחיים ועושה את זה באזור ממש מגניב בים המלח, זה קורה ב-25 באוקטובר, זה הפעילות היחידה שהיא בנוסף לשלושה חודשים כלולה גם בדבר הזה, וזה אני מאמין עונה לך לשאלה. עוד שאלות? Going once, going twice. טוב, אז כנראה שהיה ברור. כמובן, תרגישו חופשיים לכתוב לי ולהתייעץ גם לאחר מכן. אז אלי שואל איך אתה יכול לצפות בהרצאה שהייתה לרמת פוקוס. אז כפי שאמרתי קודם, כל הרצאה, כל שיעור אונליין הוקלט, הם הוקלטו ונשמרו למנויים באתר. המנויים באתר זה אומר מי שנרשם למנוי האונליין, אני אפתח את זה עכשיו כדי להראות את זה בצורה ברורה, ניתן להצטרף למנוי אונליין, שזה אומר אתה יכול להירשם להרצאות ללא עלות ולקבל גישה להקלטות. הכי משתלם כמובן זה 575 שקלים לשנה, יש אפשרות גם לחצי שנה ב-360 או לשלושה חודשים ב-220, והכל נמצא שם, בין אם זה הרמת פוקוס ובין אם זה עומק שדה וכוכבים ונופים ועריכה, כל פעילות אונליין שהצטברה עד היום נמצאת שם. עוד שאלות? לא להתבייש, חבר'ה. טוב, אז בינתיים נראה שהכל בסדר, אז כפי שאמרתי, אפשר לכתוב לי אחרי זה בוואטסאפ, או לשלוח לי, או להשאיר לו הודעה במייל, גם בסיום הלייב הזה יישלח לכם גם מייל מהאתר, כך זה אמור להיות לפחות, ונראה לי שזהו, אז אני מאחל לכם רק טוב, בשורות טובות, שבוע שקט, מחכה לראות אתכם בשטח ובזום, ואפילו בחו"ל. אז להתראות וערב טוב.